שלום, אני ניר יניב, ואני כתבתי אפליקציה שלא עושה שום דבר. אפליקציה טלפון מסלולרי, אני אראה לכם אותה. ונכנסים לכאן, לוחצים nothing ו nothing, שום דבר, שום דבר היא לא עושה. את האפליקציה המעולה הזאת אני מוכר ב-99 סנט בחנות האפליקציות של אנדרואיד. אתם יכולים לקנות אותה גם. על מנת להראות לכם שאני אמין, אני אראה לכם את קוד המקור של האפליקציה, ממש איך כתבתי אותה. בבקשה, נמצא את הקובץ, והנה, בבקשה, שום דבר. האפליקציה נקראת Nothing, אני ניר יניב, אני כתבתי אותה, קנו עוד היום.